אז התרגיל היום נקרא פומינג. פום, כף היד, פומינג. אנחנו נשתמש בכפות הידיים בשביל להרגיע ולשחרר את שרירי העיניים. בין אם אנחנו כל היום מול המחשב, או בין אם אנחנו יושבים הרבה עם משקפיים, ובין הסטרס הנפשי מורגש לנו מצטבר בשרירים של העיניים, אנחנו רוצים להרפות ולשחרר את השרירים האלה ממתח מיותר. אז אנחנו שמים את כפות הידיים, נעשה את זה בשני שלבים. שלב ראשון, אנחנו מניחים את החלק הזה של כף היד, ממש את האמצע על העין, כך שאנחנו לוחצים עם הידיים על העיניים, אנחנו בעצם לא נוגעים בעין עצמה, יש רווח בין כף היד לבין העיניים, ואנחנו רוצים לשהות פה לכמה נשימות עמוקות, פשוט להרפות את השרירים של הפנים, המצח, השרירים סביב העיניים, הלסת, השפתיים, האזור הזה שבין הגבות שאנחנו נוטים לשמור שם הרבה לחץ. אז בואו נשאר פה לכמה נשימות עמוקות דרך האף. ניתן למגע הנעים הזה של הידיים, החושך שהן יוצרות, לעזור לנו למצוא רוגע, נינוחות, ולרכך, להרפות מתח מיותר מהשרירים סביב העיניים. אז אנחנו נשאר פה לעוד כמה נשימות. עכשיו אנחנו רוצים להניח את שורש כף היד שלנו על גלגל העין עצמו. אז מאוד בעדינות, עם שורש כף היד נלחץ על גלגל העין, כאשר כף היד והאצבעות נחות על קדמת הראש והמצח, ואנחנו שמים מעט מאוד משקל, אנחנו בעדינות לוחצים, שוב במטרה להרפות את השרירים סביב העיניים, לתת לעיניים רגע הפסקה מהעבודה המואמצת שלהם לאורך כל היום, רגע מנוחה, רגע ניתוק, רגע של שקט. וגם פה נשאר כמה נשימות עמוקות. אתם יכולים להישאר פה אפילו עד חצי דקה, דקה שלמה, איך שזה מרגיש לכם נוח ונעים. וכשאתם מרגישים שדי, אנחנו מורידים את הידיים, ואז מאוד מאוד בעדינות לאט לאט שוב פוקחים את העיניים ונותנים לראייה שלנו עוד פעם להתפקס מחדש.